דן, מה קורה? סורי שלקח הרבה זמן, היה לי נזילה פה. פירקתי את הכל פעמיים, סידרתי את הכל. הכל תקין. בסדר? הנה הברז, פתוח כמובן, טיפה סגרתי אותו בחזרה, הכל תקין. מדבקה שלנו, יש לך פה למטה, אתה רואה את הברז הכתום, פעם בחודש, חודש וחצי, תבוא, תפתח אותו קצת, תן למים לצאת, לא לפחד, הכל בסדר. אתה סוגר אותו בחזרה, ובזה נגמר הסיפור. הוא מטפטף ישירות לתוך הניקוז, אז הכל בסדר. יש פה טיפה מים מהשאב שהטסתי. חוץ מזה, כמו שאתה רואה, הכל תקין. יאללה, תתחדשו.